קרה לך פעם שהרגשת שמישהו צופה בך? אין פלא. מצלמות אבטחה הפכו בשנים האחרונות לאמצעי הגנה חשוב ביותר, וניתן למצוא אותם כמעט בכל מקום. ברחובות, בבתים פרטיים, בבניינים רבי קומות, במוסדות חינוכיים, מבני ציבור וכמובן בכל עסק, קטן וגדול. תפקיד המצלמות הינו לאתר ולפקח על תנועות חשודות בסביבה, ואנשים לא רצויים, ובעזרתן תקבלו יכולת התראה, הוכחות לפריצה בזמן אמת, הרתעה ועוד. המצלמות יכולות להיות גלויות או נסתרות, ובעלות מאפיינים מיוחדים לפי הצורך, כגון מצלמות HD, מצלמות IP, מצלמות אינפרה אדום, אנטי ונדל, מצלמות ממונעות ועוד. אז מה הייחודיות שלנו, אתם שואלים? אנו מתקינים מוצרים רק של חברות מוכרות ואמינות, ומתאימים את המערכת הנכונה והמקצועית ביותר לפי צורכי הלקוח ודרישותיו המיוחדות. ניסיון רב שנים ואלפי לקוחות מרוצים. בתים פרטיים, רבי קומות, מוסדות חינוך ותרבות, מוסדות ביטחון וממשלה. בנוסף, אנו מייעצים ומלווים אנשי מקצוע בתחום הבנייה, יזמים, קבלנים, אדריכלים, מעצבי פנים, מפקחי בנייה ועוד. מקצועיות. אנו צוות מקצוענים עם ניסיון והקפדה על הפרטים הקטנים ביותר. אכפתיות. כל לקוח מקבל ליווי צמוד החל משלב התכנון, דרך ההתקנה ובהמשך מתן השירות והאחריות.